היי צ'וי. אלוף ישראל ספרה. אתה רב חובל אתה? עלק אתה על הפודיום של הסאפ. אתה פחד על החרב, אה? יאללה, שבת מוצלחת, אליפות ישראל, במקצה הכי קשה, איציק חורש. איזה יופי. ברוך ה' אדוני ושמורך יאר אדוני כל אבליך ויכול לך יישא אדוני פנה ולך וישם לך שלום. שמו את שמי אבני ישראל ואני אבחר. השתבח המבורא והתעלה מלך חי וקיים, חי העולמים. הופה, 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 הנה העכבר התחיל לדבר, הנה העכבר התחיל לדבר.